נחרוג הפעם ממנהגנו, והשיעור לא יהיה קשור לפרשת השבוע, אלא לאיזשהו עניין הלכתי בשולחן ערוך אבן העזר, שנקרא לי על דרך לימודי. אז אמרתי, אשתף בזה את הציבור. יש שאלה רחבה מאוד בראשונים, באחרונים, במנהג בתי הדין, הלכה למעשה, האם כאשר באים לסדר גט גירושין לזוג שרוצה להתגרש, האם חייבים לכרוך את דיון הגירושין ודיון תשלום הכתובה בעדי עדדי, וללא תשלום הכתובה לא נבצע את מסירת הגט, או שאלו שני נידונים נפרדים, אז הצדדים רוצים להתגרש, שיתגרשו, ואחר כך ידונו לכתובה, אם הוא חייב לה את הכתובה, וכמה, והסדרי התשלום. שאלה מאוד גדולה. נפקמינה למשל, במצב שהבעל רוצה לגרש את האישה, והאישה מצידה גם רוצה להתגרש, אבל היא באה ואומרת, אני לא מוכנה לקבל גט, עד לאחר שאני אקבל את הכתובה במושלם עד הפרוטה האחרונה. ואז אני אקבל את הגט. הבעל אומר, אני רוצה לגרש, אז תקבלי את הגט, אומר לדיינים, בוא נסדר את הגט, אחר כך נדון על הכתובה, כמו כל שטר חוב, נדון בזה, באופן עצמאי, לאחר הגט אני כבר לחוץ להתחתן עם אישה אחרת, יש פה אולי גם עניין של הפרושי מאיסורה, והאישה אומרת, לא, גט רק לאחר שאני רואה את הכסף אצלי בחשבון, הכסף של הכתובה. האם אנחנו רואים את הטענה הזאת של האישה כטענה צודקת, נכונה? אנחנו אומרים את צודקת, רק לאחר שהבעל ישלם לך את הכתובה, אחרי שנדון בשאלת הכתובה, ונחליט שהבעל חייב, אם נחליט שהבעל חייב בכתובה, אז ממילא הוא יצטרך לשלם לך, לפעמים זה עשרות אלפי שקלים, אם לא מאות אלפי שקלים, ורק אחרי שנגיע להסדר וביטחונות, שיניחו את דעתך, ואז תהיי מוכנה לקבל את הגט, נעשה ככה, או שנאמר לה, תשמעי, הבעל רוצה לגרש, גם את לא תובעת פה שלום בית. אם האישה תובעת שלום בית, אז בכלל מתחילים לדון רק על הגירושין. אבל גם את לא תובעת תביעה לשלום בית, גם את רוצה להתגרש. אלא מה? אז ממילא באים הדיינים ואומרים, תקבלי את הגט. כתובה, כתובה. אחד אחרי השני, נדון בזה. מה? לעולם לא ישלם. אני מנתק בין הכתובה לרכוש, כן. הרכוש זה עוד עניין נידון בפני עצמו. אנחנו כעת בעיקר מסתכלים על הנושא של הכתובה, שזה הכסף שמגיע לה מכוח ההלכה. ולכן אנחנו, הגט זה שאלה הלכתית, הכתובה זו שאלה הלכתית, הרכוש זה, אבל גם זה נידון. שאלה, הקנת רבנו עוד תרשום, אם היא מסרבת לקבל את הגט, עד שהיא מקבלת, מה אפשר לעשות? היא אומרת, אני לא מקבלת גט. אם התקנת רבינו גרשום, אי אפשר לעשות משהו. השאלה היא באופן, קודם כל השאלה, זה נכון מה שאתה אומר, אבל השאלה באופן כללים, בראייה רחבה יותר, עוד נניח עוד לפני תקנת רבינו גרשום, האם אנחנו רואים את הטענה שלה כטענה נכונה, והכתובה והגט, זה צריך לקרוך את זה ביחד, או שאנחנו, כי לפעמים בית הדין יכול לומר לה, אנחנו, לאיפה בית הדין יחתור? לשכנע אותה, לקבל את הגט, להסכים,
לפעמים יש כל מיני אמצעים. אבל לאיפה, איזה, איפה בית הדין, עם מי, עם, לאיפה לב בית דין נוטה? מנתק מהכל. מזונות, לכאורה צריך, מכיוון שהוא חייב לזון את ילדיו מיד לאחר הגירושים, זאת אומרת, הוא חייב לזון אותו כבר קודם לכם, רק עכשיו צריך לקבוע תשלום, אז לכאורה ודאי שצריך לדאוג לילדים ולהחליט גובה מזונות עוד קודם נתינת הגט. אבל הכתובה זה, וזה תשלום חודשי, זה תשלום חודשי של כמה אלפי שקלים בחודש, פה מדברים על סכום של נגיד 300 אלף שקל, ויש ביניהם ויכוחים וטענות, וזה יכול להאריך את הדין בשנים רבות, לפרנס הרבה דיונים, אז יכול להיות שאנחנו אומרים, בסדר, יש פה רצון הדדי להתגרש. זה נכון. זה ודאי נכון. לכן באמת כתוב ברמה בסדר הגט, שנייה רב אריה, כתוב שהסדר הגט לכתחילה, זה באמת שהבעל קודם כל יפרה את, קודם כל נדון על הכתובה, ואחר כך ניתן את הגט, שאחר כך הבעל לא יבוא ויאמר, אם הייתי יודע שאני צריך לשלם כל כך הרבה כסף על הכתובה, לא הייתי מסכים לגרש, הייתי ממשיך לחיות איתה, והעיקר לא לשאת בתשלום הענק הזה של הכתובה. אם כל הדברים האלה לא מוסדרים, אז הרצון של האישה לקבל את הגט, אם בית הדין משתכנע שאין מה לעשות פה ב... טוב, אנחנו ננסה לפרוט את זה לאחת לאחת. העניין של כסף, וגם לפעמים מהילדים אצל הבעל, האישה... שאלת המשמורת, לא, יש שאלת, נכון, כל תיק של גירושין זה הרבה שאלות, שאלת המשמורת, שאלת גובה המזונות, הכתובה, הרכוש, הגט בעצמו, נכון? כל תיק של גירושין זה כמה וכמה נידונים ביחד. אה? אמא היא? היא המוחזק. מוחזקת במה? אני מוחזק, יש לו משהו כדי לא. יש לה שטר. היא לא מוותרת, היא לא מוותרת. למה? הגט זה לא שובר אוטומטי לכתובה. למה לא המוחזק? אבל השטר ממשיך להיות אצלה. אתה אומר אולי יש לה, אתה מתכוון להגיד שיש לה קלף פיקוח. זה מה שאתה מתכוון להגיד. אבל זה השאלה, האם בית הדין... מה? הוא לא יכול להתחתן בלי לשאול אף אחד. למה לא? כי אסור לגט. גם מבחינה חוקית וגם מבחינה הלכתית. היום, היום זה לא חוקי ולא הלכתי. א', חרם, בארצות אשכנז, חרם רבנו גרשום. בסדר. אישרו לו במאה רבנים, ולקח לו זמן. בסדר. בסדר, לקח, קורה, יש, בסדר, מקרים קיצוניים, לא יודע בדיוק, לא ניכנס לגופם של פרטים, אבל בסדר. טוב, אנחנו לא נוכל לעבור על כל... לא נעבור על כל החדשות של היום, של השבוע, אבל בוא... בסדר, נו, עד רבה, מוקש זה טוב. לעלות על מוקש זה טוב. טוב. יש רמה, הרמה מתייחס לשאלה הזאת, הרמה כותב בשולחן ערוך אבן העזר סימן קוף יוטט סעיף וב. השולחן ערוך כותב אחת מההלכות המפורסמות בהלכות גירושין שיכול לגרשה בלא דעתה, אישה מתגרשת לפני חרם רבנו גרשום בעל כורחה. אומר הרמה ואפילו אין לו לשלם לה
הכתובה ונדוניתה, ולכן אולי באמת אני צריך טיפה להעמיד גם את השאלה, מה קורה באופן שהבעל אני, ואין לו, או שהוא לא אני, אבל אין לו 400 אלף שקל. אין לו. כי הוא חתם, הוא חשב, כשהוא התחתן, הוא חשב שזה יגיע לידי גירושין. אז יש מושג של כתובה מוגזמת. יש מושג של כתובה מוגזמת. אז מעל חצי מיליון, או מתקרב למיליון, זה יכול להיות כתובה מוגזמת, ובזה יש לדון האם באמת ההתחייבות חלה או לא, אבל אנחנו מדברים עכשיו על 300 אלף שקל. 300 אלף שקל. לא מעורר ספק בקידושין. השאלה אם כאילו אנחנו עומדים בדעתו שהוא התכוון להתחייב סכום נורמלי. קודם כל בכתובה יש כמה סעיפים. בכתובה יש כמה סעיפים. יש עיקר כתובה ויש תוספת כתובה. העיקר כתובה זה בא לענות על הצורך ההלכתי. תוספת כתובה שהוא כתב שם, לא יודע, מיליארד שקל, אז יכול להיות שבית דין יגידו, הוא בוודאי לא התכוון מיליארד, אז מה הוא כן התכוון? הסכום הממוצע המקובל, לא יודע, 180 אלף שקל, 200 אלף שקל, 100 אלף שקל, לא יודע, אבל זה לא פוסל את הכתובה. חוץ מזה, גם אם זה פוסל את הכתובה, זה לא פוסל את הקידושין. הכל פנים, יש 300 אלף שקל, בסדר? זה סכום, אפשר לומר סביר. זה לא, הפוסקים, הדיינים לא יבואו ויגידו שזה כתובה מוגזמת, הוא חתם על זה, כי זה מה שלא יודע, זה מה שאמרו לו, 300 אלף שקל, הוא כתב, הוא צריך לשלם, אבל אין לו, בסדר? אין לו. נשאלת השאלה, האם מכיוון שאין לו, ממילא הוא תקוע ולא יכול לגרש אותה? או שנבוא ונאמר, או ש... מה? להגינות של מי? אם האישה מוותרת ואומרת תביא ואחר כך תשלם לכשירווח, זה בסדר, ודאי, אנחנו מדברים באופן שהאישה אומרת אני לא מוכנה לקבל את הגט בלי 300 אלף שקל בחשבון בנק. הבעל רוצה לגרש, הבעל רוצה להקים פרק ב', הוא לא מתנגד, הוא לא מתכחש ל 300 אלף שקל הללו, אלא מה? אין לו! האם בגלל שאין לו זה אומר שהוא ממילא תקוע בנישואים הללו, או שבית הדין יכול לבוא ולומר שיגרש אותה, אחר כך נדון על הכתובה, וממילא זה כמו כל חוב, מה קורה אדם שהוא בעל חוב ואין לו מה לשלם? אז יש, בסדר, אז יש מושג שנקרא מסדרין לבעל חוב. מה זאת אומרת מסדרין לבעל חוב? משאירים לו את המינימום ההכרחי, וכל השאר הולך, אבל היהודי הזה צריך להשאיר לו את המינימום ההכרחי, ונוכל לגרד שם 30 אלף שקל. האם אנחנו באים ואומרים, מכיוון שאין לו, אז ממילא נעשה לו מסדרין לבעל חוב, ויש את הגט ויש הכתובה, והשטר של הכתובה זה כמו כל שטר חוב, וזה שני נידונים שונים, או שמכיוון שהאישה אומרת, בלי כתובה, אני לא מוכן להתגרש, אז מכיוון שהוא אני, בתר עניא, אז לעניותא, ממילא הוא גם לא יכול לצאת מהמסגרת הזאת, וטענתה צודקת. אומר הרמה, ואפילו אין לו לשלם לה הכתובה ונדונייתה, אינה יכולה לעכב משום זה הגירושין, אלא תתגרש ותתבע אותו מה שחייב לה. אומר הרמה, כאשר היינו לפני חרם רבנו גרשום, והבעל היה יכול לגרש את האישה בעל כורחה, אז הוא יכל היה לגרש אותה בעל כוכב, אפילו כשאין לו כסף לשלם את הכתובה. תודה רבה. אפילו כשאין לו כסף לשלם את הכתובה. אלא מה, יגרש אותה, והיא תתבע אותו כמו כל לא יווה שתובע את המלווה, כמו כל בעל חוב שתובע, כמו כל מלווה שתובע את בעל החוב. אין הבדל בין זה שיש... למה? כי זה נבלע בתוך חלוקת הרכוש. כי אין כפל מבצעים ואין כפל הטבות. זה הגישה של בתי הדין. זאת אומרת שהרי מצד ההלכה לאישה מגיע את הכתובה, אבל הרכוש שייך לבעל. לפי חוק איזון משאבים, לפי הלכת בבלי,
ולפי חוק איזון משאבים, מתחלקים חצי חצי בנכסים. אז אם אלה יוצא שהיא יוצאת עם מהניסויים הללו יוצאת עם חצי דירה, שזה מיליון, שתי מיליון, כמובן חלוקת הכספים, הפנסיה, קרנות השתלמות, עושים ככה. אז עם אלה, אז גם חצי כזה וגם 300 אלף של כתובה, כפל מבצעים, כפל הטבות, אין כפל מבצעים, ולכן... מה? חצי הזה מגיע לה. מגיע לה, שוב פעם, מגיע לה מאיזה חוק? זה, שנייה. אם אנחנו נבוא ונאמר שהמשפט העברי מכיר בחוק מצד דינא דמלכותא מצד המנהג, אז יכול להיות שאתה צודק. אבל אם אנחנו לא אומרים את זה, אז אנחנו אומרים מבחינת ההלכה מגיע לכתובה. מבחינת החוק מגיע לה חצי מהרכוש. אם חצי מהרכוש לא שווה הכתובה, אז אנחנו נוסיף לה עד שנגיע לגובה של הכתובה. אם, אוקיי, אז לכן מה שעושים, עושים חלוקת רכוש, וגם מבקשים מהאישה למחול על הכתובה לעדיה, כי זה נבלע בתוך חלוקת הרכוש. אבל לפעמים יש מצב שהכתובה כן מגיעה לידי גביעה. ברוך התואר, אני אומר, לא משנה, כל נהיה מדברו. לא, לפעמים יכול להיות שזה יש גירושין אחרי שנה, עוד לא הספיקו לצבור רכוש, עוד לא קנו דירה, יש להם איזה כמה אלפי שקלים בעובר ושב. אז, מה? אז עם אלה, במקרה כזה אין חלוקת רכוש, אין חלוקת רכוש, אבל מה יש? יש כתובה, ומה כתוב בכתובה? 300 אלף שקל. בא הבעל ואומר, אני, אין לי כלום, יש לי כמה אלפי שקלים, וגם זה אני חולק איתה. אז מאיפה אני אשלם 300 אלף שקל? אומר הרמה, בזמנים שהיה ניתן לגרש אישה בעל כורחה, קודם אחר אדמנו גרשום, היה מגרש אותה בעל כורחה, והיא הייתה טובעת אותו. אחר כך את הכתובה... אבל זה רק מזמן שבית דין חזק. כי בית דין לא חזק, כמו היום, שאין לו כוח לכפות שום דבר על הבעל אחרי הגירושים, הוא יכול למשוך את האישה 700 שנה. אני לא יודע למה אתה אומר שבית דין לא חזק, הרי היום, אם שאלת השאלה, קודם כל, גם חלוקת הרכוש, כידוע, זה נתון במרוץ סמכויות. איפה מגישים את התביעה? בית דין. אבל אם מגישים בבית הדין, אז יש לבית הדין את כל הסמכות לדון גם בשאלות הממוניות של הרכוש, ופסק דין שלהם זה אחר כך יכול להגיע להוצאה לפועל. מה שבית משפט יכול לעשות, גם בית דין יכול לעשות. בפרט בנושא של הכתובה, כאשר אין חלוקת רכוש. זה שנים. יכול לקחת שנים, וכשהאישה, ואין את החרם שהיה פעם על הבעל. זה יכול לקחת שנים בגלל שזה בית הדין, או בגלל שגם בבית המשפט זה יכול לקחת שנים? בגלל שהיא, לא, לא משנה מה, אבל בגלל שהיא ויתרת על הצימוד לגט. זה השאלה, זה בדיוק השאלה, האם הקלף מכוח הזה של האישה הוא נכון מבחינה הלכתית או לא? אז ברור שזה ייקח לשנים, כי בפועל אין לו. גם אם יש לו. אז אחר כך נעשה מסדרין לבעל חוב. אז ברור שזה ייקח שני, ויכול להיות שגם לא תקבל, כי הוא יהיה, הוא מרושש, יכול להיות שהוא גם יהיה מרושש הלאה. אבל השאלה היא, האם באמת אנחנו רואים את הטענה הזאת כטענה נכונה, כטענה קבילה, האם זה קלף מיקוח נכון מבחינה הלכתית, אומר הרמה, לא. זה, יש גירושים, ויש כתובה. הבעל מצד עיקר הדין, קודם תקנת רבנו גרשום, יכול לגרש את האישה בעל כורחה, גם עם כתובתה מרובה, ואחר כך היא תבוא ותתבע אותו לדין על כך שהוא חייב את הכתובה, וזה עוד נידון בפני עצמו, ככה כותב הרמה. האמת שאף על פי שהרמה כותב ככה בצורה ברורה וחלקה, אז נכון שהיום, מכיוון שאישה לא יכולה להתגרש בעל כורחה, אז בלאו הכי יש לה קלף מיקוח ביד, כן? גם בלי קשר, כי היא לא יכולה, אי אפשר לגרש את האישה בעל כורחה.
נכון? יפה. אז בוא תשמע, נכון? אבל באופן שהיא טובעת שלום בית, אז אמרתי מקודם, אם היא טובעת שלום בית, אז ממילא אנחנו עוד לא צריכים בכלל להגיע לכתובה, דנים על עילת הגירושין, אבל באופן שגם היא רוצה להתגרש, והיא לא טובעת שלום בית, היא לא טובעת שלום בית. רק היא אומרת, אני גם רוצה להתגרש, אבל אני רוצה להתגרש אחרי קבלת הכסף. האמת שהרמה, למרות שהוא פוסק את זה ככה בצורה ברורה, לעדיה בלי שום חולק, בראשונים זה מחלוקת גדולה. יש תשובה של הראש, הראש מדבר על אישה שיש לה מום, שלאחר החתונה התברר שהיא נכפית, יש לה חולי כזה, שאם מום כזה בגבר, אם הבעל הוא נכפה, אז כופין אותו לגרש. אם האישה היא נכפית, אומר הראש, באופן שזה לא מקח טעות, נניח שזה קרה לאחר החתונה, נסתחפה שדהו, אחרי החתונה, הסתחפה שדהו. מה זאת אומרת? לא, גם הגבר, אותו דבר, קיצר, באופן שזה לא מקח טעות, באופן שהטענה, עילת הגירושין כאן היא ברורה, כי בא האדם ואומר, אני לא יכול לחיות עם בן זוג כזה. אז בכזה מקרה אומר הראש, וזה תשובה מפורסמת של הראש, שחרם רבנו גרשום שאישה לא יוכל לקבל, לא, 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 אי אפשר לגרש אישה בעל כוחה, לא הופך את האישה לעדיפה על הבעל. רבנו גרשום בא להשוות את הזכויות, לא לתת כוח לאישה יותר מיד הגבר. ולכן, במקרים שבהם כופים את הבעל לגרש, נגד רצונו, כופין אותו לגרש, בדין כופין אותו, גם כופין את האישה לקבל גט נגד רצונה. ואם הבעל הוא נכפה, כתוב שכופין אותו לגרש, אם האישה היא נכפית, כופין אותה לקבל גט גם לאחר רבנו גרשום. כי רבנו גרשום לא בא לתת לאישה כוח עדיף על כוח הבעל. ככה אומר הראש, ואז הוא כותב, ולכן אם הבעל, ולכן הוא כותב הראש, ואם תמען, ואם היא לא, בכל זאת לא רוצה לקבל את הגט, אז רשאי הבעל למנוע ממנה מזונות, שר, כסות, כל החיובים, ואינה יכולה לומר אין רצוני לקבל גט עד שייתן לכתובתי, וזו אינה טענה, כיוון דמין הדין החייבת לקבל גט כאשר הוכחתי, נמצא פריאת חוב כתובתה אב כשאר חוב שהיה מחויב לה, והנמצא איתו ייתן, והמותר כאשר תשיג ידו. אומר הראש, במקרה כזה אם היא באה ואומרת, טוב, אני מכיוון שמדובר שהאישה היא נכפית, אז בית הדין אומר שאני חייבת לקבל גט, אבל רק לאחר שתשלמי את כל הכתובה. אומר הראש, לא, הוא ייתן לך את הגט, והכתובה היא 300,000, כעת יש לו 100,000, ייתן לך 100,000, וה-200,000 אחרים, כאשר תשיג ידו, אם וכאשר בכלל, אם ואם בכלל. ככה כותב הראש, ומכאן למדים שדעת הראש שהכתובה והגט זה שני נידונים שונים. רק שבאים ומאירים שזה מקרה מיוחד. פה מדובר שהאישה מחויבת לקבל גט. אז כאשר היא מחויבת לקבל גט, אומרים אל תתני את קבלת הגט בפריאת הכתובה. אבל מה יהיה הדין באופן שהיא לא חייבת לקבל גט? אבל יש תשובה של הריבש. הריבש מדבר על אדם שיש לו אישה ובנים, והוא רוצה להתחתן עם אישה נוספת. כמובן אנחנו עוד לפני החוק האזרחי, אנחנו עוד לפני רבנו גרשום, שאוסר לגבר לשאת שתי נשים. מה? במקומות שהחרם, אבל יכול להיות שהוא מתעסק במדינות שהחרם לא פשט שם. אז עם אלה כותב הריבה שאדם שיש לו אישה ובנים רוצה להתחתן עם אישה נוספת, אז הגמרא אומרת, מדינה דגמרא, המדד היחיד שאנחנו מסתכלים אם לאפשר לו את זה או לא, אם אפשר למי כאן בסיפוקיו או לא. האם הוא יוכל לפרנס גם את שתי נשיו, גם את אשתו החדשה, וכמובן וילדיה שיוולדו ממנה,
או שהוא בקושי מצליח לפרנס את ילדיו ואת אשתו שכבר יש לו כעת. אם הוא בקושי מצליח, אז לא יאפשרו לו לשאת אישה שנייה. אבל אם יש לו כספים, יש לו תזרים רחב, אז יאפשרו לו. בא ריבש ואומר, ואם באופן שהוא באמת לא יכול לעמוד בפרנסת שתי נשים, אז הוא רוצה לגרש את האישה הראשונה כדי לקחת אישה שנייה, זאת אומרת, אין פה עילת גירושין ברורה, אבל הוא רוצה להתחתן עם עוד אישה, הוא רוצה להתחתן עם אישה אחרת, אומר הריבש דברים כאלה, וכן הדין, איך עד לא אפשר ללמק המסיפוקיו, והוא רוצה לגרשה כדי שאישה אחרת, והיא אינה רוצה להתגרש, אינה יכולה לטבוע נדוניה וכתובה, ולא מטלטלים לחיותן, אלא תקבל גיטה, ואחר כך תטבע כתובתה. ואם אינה רוצה, אין מונים אותו מליסה אחרת עליה. זה כבר ריבה שלא מדבר באופן שהוא חייב, שהיא חייבת להתגרש. היא הכל בסדר. היא אישה, הוליד הילדים, רק הוא רוצה להתחתן עם אישה אחרת, והוא לא יכול לזון את כולם, אז הוא רוצה לגרש את הראשונה ולקחת אחרת. אז גם פה אומר הריבש, כאילו משמע בריבש, ככה כותב על חיקת וחוקק, יש פה איזו משמעות בריבש, שהחוב של הכתובה בעצם נוצר רק לאחר הגירושין. נוצר בפועל, תמיד הוא מרחף, ההתחייבות תמיד מרחפת מלמעלה כבר משעת הנישואין, אבל החוב נוצר בשעת הגירושין, ולכן כאילו הריבש בא ואומר, סדר הדברים הוא לתת גט. ואז יש גט, יש חוב כתובה. אם יש חוב כתובה, עכשיו תתביא ועכשיו נדון בזה. אנחנו בכלל לא דנים בכתובה קודם שהוא נתן את הגט. יש תשובה של הרשב"א, ששם הרשב"א כותב להפך, שאין אדם רשאי לגרש את אשתו אם אין לו כסף לפרוע את הכתובה. והבית יוסף כותב שהתשובה הזאת היא לא ברת סמכה. קיצר בראשונים יש פה לכאן ולכאן. יש פרי חדש. אומר הפרי חדש, יש כמה אגדות בשס שאפשר להוכיח מהם שהאדם לכאורה לא יכול לגרש אישה אם אין לו כסף לפרוע את כתובתה. נותן למשל דוגמה, הגמרא במסכת יבמות, בדף סבך ג', הגמרא מביאה פסוקים. פסוק אחד בנביא ירמיה, הנני מביא רעה אשר לא יוכלו לצאת ממנה. מנבואות החורבן, הנני מביא רעה אשר לא יוכלו לצאת ממנה. מה זה רעה שאי אפשר לצאת? אמר רב נחמן, אמר רבא ברבוע, זו אישה רעה וכתובתה מרובה. או פסוק נוסף, נתנני השם בידי לא אוכל קום. אמר רב חיסדא, זו אישה רעה וכתובתה מרובה. מה משמע בגמרא הזאת? שאם יש לאדם אישה רעה, והוא רשם לה בהתחלה סך גבוה של כתובה, אז עם אלה, זה נקרא רעה שהוא לא יוכל לצאת ממנה, שהוא תקוע. ואם ההלכה הייתה שמותר לאדם לגרש, ואחר כך ידונו על הכתובה, אז לכאורה למה זה נקרא רעה שלא יוכל לצאת ממנה? משמע שאין לו אפשרות לגרש בלי לפרוע את הכתובה. שלא כמו שכתב הרמה בשם הראש ותשובת הריבש. אומר הפרי חדש, זו לא ראיה. למה? כי יכול להיות שלמה הוא לא יוכל לצאת. הבעל בא ואומר, יש לי אישה רעה, אבל מצד שני, זאת אומרת, הבעל יכול לעשות לעצמו חשבון, מה עדיף? מצד אחד, לחיות איתה, זה החיסרון שאני חי עם נחש בכפיפה אחת, אישה רעה. מצד שני, אני לא בעל חוב. אפשרות אחרת, זה לגרש אותה, ואז להיות בעל חוב כל חיי. אז יכול להיות שבאמת אדם יכול לגרש אישה בלי לפרוע את כתובתה. אבל מה, אבל ברור שאחר כך היא תתבע אותו, ומה בית דין יפסקו? שהוא חייב לשלם לה 800 אלף שקל. זאת אומרת שהוא יהיה בעל חוב כל ימיו. אין בהלכה מושג של הפטר.
של פשיטת רגל, שאתה משלם 3 שנים סכום חודשי לקופה של הנושים, ואחרי 3 שנים אתה מקבל הפטר, ואתה פותח דף חדש, ומחקו לך את החובות. בהלכה אין דבר כזה. אדם שהוא חייב כסף, עד יומו האחרון הוא משועבד לשלם, רק אם אין לו, אין לו, מסדרים לבעל חוב. אבל אם עוד 30 שנה הוא ירוויח איזה 3,000 שקל, מעבר למחייה המינימלית שלו, זה הולך לקופה של הבעל חוב. אז אם אלה, למה זה נקרא רע שהוא לא יכול לצאת ממנה? בגלל שהוא לא רוצה להיות בעל חוב כל ימיו. אבל הנה חינמי, יכול להיות שהוא יכול לגרש אותה ולהיות בעל חוב. וזה שאין לו לפרוע את הכתובה, זה לא אומר שהוא לא יכול לגרש. לכן אין ראיה מהגמרא הזו. אומר הפרי חדש, אבל יש גמרא אחרת באגדות החורבן במסכת גיטין. הגמרא מספרת שם כמה סיפורים קשים על מה נחתם הדין של החורבן. אחד הסיפורים, הגמרא שמספרת מעשה באדם אחד שנתן עיניו באשת רבו. ושוליה דנגר יהווה. הוא היה שוליה של הנגר. פעם אחת הוא צריך רבו ללוות. האדון היה צריך הלוואה, אז הפועל שלו אמר, שגר אשתך אצלי ואלוונה. אז תשלח את אשתך אליי, אני אתן לה את ההלוואה. שיגר אשתו אצלו שעה עימה 3 ימים. פיתה אותה לדבר עבירה, ושעה עימה 3 ימים. קדם ובא אצלו, אמר לו, אשתי ששיגרתי לך, איכני, אני מחפש את אשתי, פעם אחרונה שנראו עקבותיה, היא הייתה בדרך אליך. אמר לו, אני פטרתי על האלתר, ושמעתי שהתינוקות נתעללו בה בדרך. אני מיד נתתי לה את ה-100 שקל שרצית, ומיד שלחתי אותה לדרכה, אבל שמעתי שמועה שבדרך תפסו את החבורה והתעללו בה. אמר לו, מה אעשה? מה אני יכול לעשות? אמר לו, אם אתה שומע להצעתי, תגרש אותה. אמר, הוא רצה כבר... אמר לו, כתובתה מרובה. לא יכול לגרש אותה. יש לה כתובה מרובה. אמר לו, אני אלווה לך. אני אלווה לך ותן לה כתובתה. עמד זה וגרשה. הלך הוא ונשא. נכון, אבל בסדר, קידושים תופסים. כיוון שהגיע זמנו, ולא, למרות שלא כתוב פה בפירוש, ששעה עימה 3 ימים, לא כתוב שקרה ביניהם משהו. רפי אומר, אם באמת היא זינתה עמו, אז יש דין שאומר שאסורה, מה? אבל הוא יודע, הוא יודע. הוא יודע את האמת. הוא לא אכפת לו, בסדר. או שלא קרה כלום, או שקרה לו ולא אכפת לו, לא משנה. כיוון שהגיע זמנו ולא היה לו לפורו, עברו, הגיע זמן הפיראון, אמר לו, בוא ועשה עימי בחופך. טוב, אם אתה לא יכול לשלם לי, אז בוא תעבוד אצלי במקום. והיו הם יושבים ואוכלים ושותים, והוא היה עומד ומבשל להם ומוזג להם. הבעל המקורי ראה את אשתו עם הפועל שלו חיים ביחד, והוא זה שהולך וממלצר להם, והיו דמעות נושרות מעיניו ונופלות בכוסיהן, ועל אותה שעה נחתם גזר דין. זה הגמרא במסכת גיטין. שנייה, שנייה, מה? כן. אז אם כן, אומר הפרי חדש, מכאן משמע לכאורה, שהרי לכאורה, אם היה אפשר לגרש את האישה בלי לתת את הכתובה, אז מה זה משנה לו, לבעל, אם להיות בעל חוב לפועל שלו, או להיות בעל חוב לאשתו. אלא מה רואים? שבלי לתת לה את הכתובה,
הוא לא יכל לגרש, ולכן הוא רצה להלוות כסף, כדי שיוכל להשתחרר מהאישה הזאת, ואחר כך להיות בעל חוב לאותו אחד שהוא חייב לו את הכסף, שילבה לו את הכסף, אבל להיות בעל חוב לאישה הוא לא יכול. אם הוא רוצה להשתחרר, הוא צריך לפרוע את הכתובה. אז אם כן ראיה שאי אפשר לגרש אישה בלי לפרוע לה את הכתובה. אומר כאן רבני, אין מביאים ראיה מן האגדות. אז באמת הבאר היטב, שמה במקום כותב, ואני אומר, אין מביאים ראיה מן האגדות. ככה כותב הבאר היטב. והפתחי תשובה במקום נכנס באמת לשאלה הזאת, מתי כן מביאים ראיה מן האגדות, מתי לא מביאים ראיה מן האגדות. למשל, אם יש איזשהו גמרה שאומרת איזה הלכה מסוימת, ויש אגדה בשעס שמוכיחה לא ככה, לא הולכים אחר האגדה. אבל אם יש דבר שלא מוזכר בשעס, שלא מוזכר בשעס, בשום מקום בשעס אין גמרה מפורשת בשאלה הזאת. אז אם כן, במקזה מקרה, גם אגדות החזל, אומר הפתחי תשובה כמידוני בשם הנודע ביהודה, גם אגדות חזל זה גופי תורה שאפשר ללמוד מהם. ולא תמיד אנחנו אומרים שלא אומרים, לא מביאים ראיה מן האגדות. ובעיקרון אתה צודק, זה נידון בנושא הזה. טוב, אתה חושב, אז יש באמת לדון באמת. מתי כן לומדים, מתי לא לומדים. חלק כן רוצים ללמוד מהאגדות. דווקא זה פרשות השבוע עכשיו. דינה ויוסף. לומדים על תשיבת משתה, על שיבוח חתן וחובה למדנו את זה מלבן הרשע. זה הגמרא אומרת. קודם כל, זה שאלה אחרת. זה לא אגדות. זה תורה. רק השאלה אם למדים מקודם מתן תורה, או לא למדים מקודם מתן תורה. ובאמת זה הסיבה שהבבלי לא לומד. מאיפה אנחנו לומדים שלא מערבים שמחה בשמחה? זה ירושלמי. הבבלי לא לומד את זה מכאן. בבלי במסכת מועד קטן, מאיפה לומד שלא מערבים שמחה בשמחה? משלמה המלך. והיו העם בטילים ממלאכה 14 יום בחנוכת בית המקדש הראשון. אז חנוכת בית המקדש נמשכה 7 ימים מזין תשרי, עד י' ד' תשרי, ואז היה חג הסוכות, באותו שנה לא צמו יום כיפור. ואז היה חג הסוכות, והיו העם בטלים ממלאכה, 14 יום, שולט הגמרא, אם היה אפשר לערב שמחה בשמחה, למה שלא נדחה את סיום בניית בית המקדש לערב חג הסוכות, ואז נשלב ביחד את שמחת חג הסוכות וחנוכת בית המקדש. אלא מכאן ראיה שלא מערבים שמחה בשמחה, ולמה הירושלמי לא למד, למה הבבלי לא הביא ראיה ממלא שבוע זאת, מלבן הרשע? אז א', כי יכול להיות שאומנם לבן הרשע אמר את זה, אבל מה יעקב רצה? יעקב רצה להתחתן איתה מיד. מה? הוא חיכה, כי מה לבן אמר לו? מלא שבוע זאת. אבל מה יעקב רצה? להתחתן מיד. הוא רצה בכלל את זה. אם זה היה תלוי ביעקב, אחרי שהוא כבר התחתן עם לאה, באותו יום לכאורה היה לוקח גם את מתחתן עם רחל. לבן אמר לו מלא השבוע הזאת, אז עכשיו אני שואל אותך, מחלוק את יעקב ולבן, הלכה כמו מי? אז יכול להיות שזה הסיבה שהבבלי לא למד מלאה. חוץ מזה שהתוספות כותבים שלא למדים מקודם מתן תורה. מה פירוש מלא שבוע הזאת? מה המשמעות של זה? רחל הרי התחתנה איתו לפני 7 שנים, אחרי לא היו ילדים. שבוע זאת זה 7 ימים. שבעת ימי המשתה, חכה שיגמרו 7 ימי המשתה של... לפי רש"י, לא לפי הרמב"ן. הירושלמי שלומד מכאן, שלא מערבים שמחה בשמחה, הכוונה היא לחכות 7 ימים. יעקב שילם על לאה במזומן, ועל רחל באשראי פלוס 7 שנים. שוטף פלוס 7 שנים. כל פנים, אז אגב, ערוך השולחן עם היום, אתמול, לומדי הדף היומי סיימו מסכת ראש השנה, והיום הם מתחילים מסכת תענית, אז סתם הלכה מעניינת שערוך השולחן לומד מהגמרה הזאת שאמרתי מקודם במסכת מועד קטן, אז זה דבר ש...
דבר שאנחנו עושים. למשל, יהודי סיים עכשיו בדף היומי מסכת ראש השנה. עוד שבוע יש לו יורצייט על סבא או משהו כזה. והוא רוצה לדחות את הסיום ליום של היורצייט, כדי שהסעודה שעושים תהיה סעודת מצווה. האם זה נחשב סעודת מצווה, או שסיימת עכשיו, אז עכשיו, אם תעשה סעודה, עכשיו זה יהיה סעודת מצווה, אתה לא יכול לדחות את זה ולשמור לך את הסיום. זה נוגע גם למשל לתענית בכורות בערב פסח. אז הבכור רוצה לעשות סיום מסכת בשביל להיות פטור מן הצום. האם הוא יכול לשמור לעצמו סיום לערב פסח? או שהוא צריך לסיים בערב פסח, ואז אם יעשה סעודה, אז זה סעודת מצווה שפותר אותו מעצום, גם למשל לגבי אכילת בשר בתשעת הימים. איך אתה לומד? אתה יכול ללמוד יותר בסודיות ולמשוך את הלימוד עד... זה השאלה, אם הוא צריך למשוך את הלימוד, או שהוא יכול באופן מלאכותי לשייר את הקטע האחרון, ולשמור את זה לזמנים, לעת שרה מה שנקרא, לתשעת הימים, לערב פסח, בינתיים יתחיל מסכת אחרת, אבל רוצה לשמור לעצמו את הסיום. אומר ערוך השולחן, מותר, והראיה מהגמרה הזאת, שמה הגמרה הציעה? ששלמה המלך הרי בעצם כבר היה מוכן לסיום של בית המקדש מתי? בזין תשרי. ומה הגמרה אומרת? מה הגמרה מציעה? בלי הבעיה של הערב שמחה בשמחה. הגמרה מציעה, תדחה את סיום בניית בית המקדש, תשאיר את המקוש האחרון, את המקה בפטיש האחרון, תשמור את זה לי"ד תשרי, בשביל שלא יהיה ביטול במלאכה, 14 יום. רואים שבשביל אינטרס כזה או אחר, אדם יכול באופן מלאכותי לעצור את העבודות, בשביל לעשות את הסיום, מתי שיותר מסתדר. אומר ערוך השולחן, זה אפשרי, וזה ייקרא סעודת מצווה. האם ראוי לעשות כך בתשעת הימים? האם זה יתיר אכילת בשר בתשעת הימים? זה עוד שאלה. לגבי ערב פסח, זה עוד שאלה. אבל בעיקרון זה ייקרא סעודת מצווה. זה לא תהיה סתם סעודה, זה תיקרא סעודת מצווה. לענייננו, אני חוזר לענייננו, עשינו קצת ככה, הפלגנו למחוזות אחרים. בכל אופן, אומר הפרי חדש, לכאורה מהגמרה הזאת, מהאגדות החורבן, נביא ראיה שהאדם לא יכול לגרש אישה, בלי לפרוע לה את כתובתה, כי אם הוא היה יכול להיות לבעל חוב, אז מה זה משנה לו להיות בעל חוב לה, או להיות בעל חוב לפועל שהלווה לו את הכסף. הוא אומר פי חדש, גם זו לא ראיה. אולי הפועל שהלווה לו את הכסף, אמר לו, תשמע, אני מלווה לך, ותחזיר לי עוד שנה, תחזיר לי עוד שנתיים. הוא נתן לו זמן, הוא נתן לו תנאי פירעון יותר טובים. אצל האישה, לא היה לו תנאי פירון יותר טובים. בסדר, היה נותן גט. באמת, אדם יכול לגרש אישה, בלי לפרול את הכתובה, ואחר כך ידון על הכתובה. אבל אז מיד הייתה מגישה תביעה לכתובה, ובית הדין היו פוסקים שהוא חייב. ומה זה חייב? עכשיו, מיד. לעומת זאת, הפועל אמר לו, תשמע, נותן לך רווח, רק עוד שנתיים. כמו שאומרת הגמרא, כשכיוון שהגיע זמנו ולא היה לו לפורו, נגיד, עברו שנתיים, והוא חשב שבשנתיים האלה בינתיים הוא יזכה בלוטו, בינתיים הוא יסתדר, בינתיים הוא ימצא עבודה, בינתיים הוא ימכור מניות, ישקיע פה, ישקיע שם, אבל רבות מחשבות ללב איש. אז אם כן, ולכן באמת הוא העדיף ללוות, להיות בעל חוב לפועל, ולא להיות בעל חוב לאישה, אבל הנה חינמי, הוא יכול לגרש אותה ואחר כך להיות לבעל חוב. ראיתי בחתם סופר, ראיתי בשוט שביבי אש מביא מהחתם סופר בסוף מסכת גיטין, הוא תולה, ובזה אנחנו ככה יביא אותנו לסיום של השיעור, הוא תולה את כל השאלה הזאת בשתי מחלוקות נוספות. שתי מחלוקות תנאים, לוקח שתי מחלוקות של תנאים, תולה אותם אחת בשנייה, ומלא גם תלוי בשאלה אם אדם יכול לגרש את האישה בלי לפרוע לה את כתובתה, או שזה תנאי מעכב בקיום הגירושים. יש מחלוקת אחת בין בית שמאי לבית הלל, מה עילת הגירושים. נכון, המשנה האחרונה במסכת גיטין. בית שמאי אומרים, כי ימצא
ערוות דבר. זה רבי עקיבא. בית הלל אומרים, אפילו הקדיחה תבשילו. ויש על זה סימן קוף יותר בשולחן ערוך אבן העזר. בא הבעל ואומר שהוא רוצה לגרש, יש הבדל בין זיווג ראשון לזיווג שני, אבל בעיקרון, בזיווג ראשון הבא הבעל ומגרש ושואלים אותו למה אתה רוצה לגרש, הוא אומר די נמאס לי, כמה, לא רוצה כבר, רוצה קצת, רוצה גיוון. אומרים לו, בגללך, מזבח מוריד דמעות, לא רואים את הטענה שלו כטענה, לא יהיה פשוט. אם שניהם רוצים להתגרש, טוב, לא משנה, קיצר, זה בעייתי, זה פרובלמטי, אבל לדעת בית הלל, אפילו מה? אפילו הקדיחה תבשילו. יש עוד מחלוקת בין התנאים, האם כתובה דאורייתא או כתובה דרבנן. האם כתובה זה מושג דאורייתא, או שכתובה זה מושג דרבנן. לכאורה ברש"י, בספר בראשית, למה נפקא מינה? למשל הכסף, ה-200 זוז, זה כסף דאורייתא או כסף דרבנן. כי יש הבדל איך משערים כסף של מדינה או כסף דאורייתא, ולכן בכתובות האשכנזיות כתוב דחזי לחי ויעיבנה לחי מואר בתולחי, כסף מתן זוזי דחזי לחי מדאורייתא. לדעת ויש עוד כמה נפקמיות לגבי, יש עוד כמה נפקמיות. על כל פנים, אז אומר החתם סופר בשם רבו רב נוסן אדלר, אם אנחנו יודעים שהגמרא אומרת, למה תקנו חכמים כתובה על האישה, כדי שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. זה למאן דאמר כתובה דרבנן. אבל למאן דאמר כתובה דאורייתא, זה לא קשור לכך שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. באופן כללי, זה כסף שזיכתה התורה לאישה מכוח הנישואים במידה והתגרשו. אומר רב נוסן אדלר, רבו של החתם סופר, אם הלכה כבית שמאי, שאי אפשר לגרש אישה אלא אם כן מצא בה ערוות דבר, אין צורך לתקן כתובה שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. למה? כי הוא לא יכול לגרש אותה אלא אם כן מצא בה ערוות דבר. ואם הוא מצא בה ערוות דבר, אז אדרבה, שתהיה קלה בעיניו להוציאה, אסור להם להמשיך לחיות ביחד. זה נישואים לא טובים. ולכן כל מה שאנחנו אומרים, כל מה שצריך לתקן, כתובה שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה, זה רק אם אנחנו באים ואומרים שמה? זה רק אם אנחנו באים ואומרים שהוא יכול לגרש אותה, אפילו אם היא הקדיחה תבשילו, שמה לו יותר מדי מלח בסלט. אז כיוון שהוא יכול לגרש אותה בכל עילה, באו חכמים ותקנו שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. אבל לדעת מי שסובר שכתובה דאורייתא, אבל לדעת מי שסובר שהוא יכול לגרש אותה רק אם הוא מוצא בה ערוות דבר, אז ודאי שהיא קשה בעיניו להוציאה, כי אחרת הוא לא יכול לגרש אותה. אז למה יש כתובה? דאורייתא, בלי קשר לתקנה של חכמים. כך אומר רב נוסן אדלר. אומר החתם סופר, וזה גם יהיה תלוי השאלה, האם אדם יכול לגרש אישה בלי לפרוע לה את כתובתה, ואחר כך אם הוא עני למשל. אם אנחנו באים ואומרים, שעיקר הכתובה שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה, אם הוא יכול לגרש אותה גם בלי לפרול את הכתובה, אז עדיין קלה בעיניו להוציאה. לעומת זאת, אם כתובה דאורייתא, בלי קשר לכך שקלה בעיניו להוציאה, אז אם כן, בסדר, הוא יגרש אותה. יש פה עכשיו כתובה דאורייתא שהוא צריך לפרוע לה, אז היא תתבע אותו כמו שער בעל חוב. אבל אם כל הכתובה זה רק בשביל שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה, אז אם אי אפשר לומר שהוא יכול לגרש אותה, אחר כך היא תתבע אותו. כל העניין הוא שיהיה לו קשה לגרש אותה. ולכן גם המחלוקת, אומר החתם סופר פלפול נפלא, גם המחלוקת עם כתובה דאורייתא דרבנן, גם המחלוקת שבית שמאי ובית הלל, אם ניתן לגרש אישה רק בעילה של מצא בערוות דבר, או אפילו בעילה של הקדיחה תבשילו, וגם המחלוקת שראינו פה עכשיו, האם אפשר לגרש אישה, בלי לפרוע את כתובתה באופן שאין לו, הכל סובב סביב אותו ציר, כפי שהסברתי לפניך. למעשה, אין בזה אחידות בפסקי בתי הדין, והכל לפי העניין. כאשר בית הדין רואה צורך שהזוג הזה יתגרש, קודם כל שיתגרש, כי הכתובה יהיה פה דיונים עכשיו עוד שנתיים,
אבל בינתיים היא כבר מתרועת עם גברים זרים, והוא זה, ועדיף לטובת להפרוש מאיסורה ועוד כל מיניינים שמתגרשו, אז נותנים גט ואחר כך דנים על הכתובה, אבל כאשר דואגים לטובת האישה ואין פה את החששות הללו, אז כן אומרים בוא נגמור את הכתובה, ורק אחר כך לבצע את מסירת הגט, ולכן יש בקורות לכאן ולכאן, ובית הדין פחות או יותר רשאי לשקול כל מקרה לגופו לטובת העניין, לטובת הצדדים, לטובת ההלכה, מה עדיף במקרה שלפנינו.